בואו תראו איזה מגניב סופרמייל עשו, שבעצם אני יכול במייל לשלוח איזה משהו, ובשביל לדעת שקראת אז תלחצתי על איזה כפתור. והכפתור הזה בעצם משפיע לנו על סטטוסים וזה יכול כאילו לראות גם ממש יפה. שימו לב, נגיד אני עושה פה טסט, ואז רק תאשר לי בבקשה, ולשים פה את כל הדברים, בסדר? את כל הפרטים של האייטם, ואז בסוף לוחץ פה, ואז אני אומר איזה סטטוס אני רוצה שתשנה לי. אז נגיד דיל סטייג', ואני רוצה שתשנה לי אותו נוטרי מיטינג, בסדר? לזה של נוטריון. אבל אני לא רוצה שתראה את הסטטוסים איך שאני כותב אותם במערכת, כי אני לא כותב אותם באמת כמו שצריך. אז אני כותב כאן, לחץ, לחץ כאן, על מנת לאשר. יפה. וככה זה ייראה לו. עכשיו, עוד דבר יפה, אני יכול להגביל את הזה כדי שלא ילחץ לי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם באמצע זה, אז אני עושה את זה רק אחד. אני יכול גם שתי פעמים וכולי. ואני יכול כאילו שזה יעשה לי כאפדייט או לא כאפדייט, זה השאלה שלי. ואינסרט, מעולה, שמתי את זה פה, אני עושה את זה כאן דן. ולשם הדוגמה אני אראה לכם איך זה מתקבל, וזה ממש יפה. שימו לב, כרגע זה דיל סיין. ואני רק אעשה לי פה, נלחץ פה טסט, זה אמור לשלוח לי בגדול. בגדול, בואו נסתי את זה כאן. אוקיי, יש לי פדיחות בשידור חי, אבל שנייה. אוקיי, והנה אני חוזר אליכם, נעשה את זה מההתחלה, לעשות את האוטומציה, טסט, וזה שולח לי, ותראו איזה יופי, זה מתקבל אצלי פה. הופה, הופה, הנה, ביטול, שימו לב, תאשר לי בבקשה ולחץ על מנת לאשר. תראו זה יופי, אני שם את זה פה, ושולח לי ככה. שימו לב, שאתה לוחץ על זה, לחץ על מנת לאשר, תראו זה יופי, כותב לי כאן מעולה. והדבר העוד יותר מגניב, זה ממש משנה לי את זה למה שאמרתי לו, לא משנה מה הטקסט שכתבתי ללקוח, אבל כאן זה משנה לי לפי מה שהגדרתי, וזה פותר המון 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 בעיות.